בדיון הראשון שהופעתי בבית המשפט, כאשר נדרשתי לנהל תיק הוכחות, אני זוכר שהכנתי חקירה מפורטת של אותו עד שהייתי צריך לחקור אותו. התחלתי לשאול את העד, חקירה נגדית, פתאום הוא עונה תשובות שלא מתאימות למה שאני הכנתי. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. אני מקבל כתב תביעה וכתב הגנה, ואני רואה שהמשרד שלנו מייצג גם את התובע וגם את הנתבע. בבושה גדולה נאלצנו להודיע לשני הקליינטים שאנחנו לא יכולים לייצג לא את התובע, לא את הנתבע וגם לבית המשפט. הגיע אליי לקוח אחרי שחייבו אותו במס, ואז התברר שהפקיד ששידר את השומה חייב אותו במס. בטעות, במקום להכניס הוצאה של 500,000 לירות, הוא הכניס את זה כ-500,000 ש"ח. לא שמנו לב לטעות הזאת. נלחמנו על מה שמגיע לנו. בסופו של דבר יצא שהוא היה צריך לשלם יותר מס. אני צריך לחקור עד בחקירה נגדית, לצידי ניצב עורך דין חיים ויינטרוב. אנחנו מגיעים לבית משפט, אנחנו מתחילים לחקור, העד עונה מה שעונה, ואז אני מחליט שהמסמך הזה זה הדבר הכי חשוב, להגיש אותו באותו רגע, ואני מגיש את המסמך. אני רק רואה שלצידי חיים כבר לא מצליח לעמוד, הוא רק יושב, וכשאנחנו יוצאים החוצה הוא לבן כמו הקיר, ואני שואל אותו, חיים, מה קרה? הוא אומר, מילא שהגשת את המסמך בניגוד לסיכום. כתובות שם כל ההערות עכשיו שלי, שהפכו להיות מטופשות, אל תגיש, זה נגדנו, זה רע, זה פוגע בעניין שלנו. הצלתי מישהו בטיעונים לעונש, כשהטיעון המרכזי שאני מתכנן לטעון הוא העובדה שאין לו שום עבר משמעתי, וראש ההרכב אומר, מה אין לו עבר פלילי? אני שפטתי אותו בעצמי. טוב, אז יש סיפור ממש מביך שקרה לי. בתחילת הדרך הצגנו חברה ציבורית, היא הגישה מסמכים במכרז. כמובן שתפקיד שלנו, באחריות שלי, היה לבדוק שכל המסמכים מוגשים כמו שצריך. הביאו ערבות בנקאית נהדרת מהבנק, אבל היא לא הייתה בדיוק עם המלל שדרש המכרז, ולימים בבית משפט נפסלנו. זו הייתה תחושה קשה מאוד, להפסיד מכרז בגלל זה. היו לי באותו היום שני דיונים מאוד מאוד קשים. בתיק אחד, אבא שנשך לבן שלו את האוזן וחתך לו אותה עם סכין. אני מנסה כמובן להוריד לו משנות המאסר, ואני רואה את התובעת מסתכלת עליי, ואת השופטים מסתכלים עליי. מתחילים ככה לפספס בתיק, והתובעת אומרת לי, את מדברת על נשיכה? אני מדברת איתך פה על דקירה. ואני אמרת, דקירה? תגידי, על מה את מדברת? בסך הכל הוא נשך. והתחיל איזשהו שיח חרשי מטורף, ובסוף הסתבר שאני פשוט טענתי בתיק הלא נכון. בתחילת הקריירה טענתי פעם טענה מצוינת, שכתב האישום לא מגלה אשמה. ומה שקרה, דקה אחרי זה, השופטת אמרה לתובעת, טוב, באמת הוא לא מגלה, אבל אחרי ששמעתי את הטענות שלך, כך וכך, תוסיפי את זה בכתב האישום, ועכשיו זה כן יגלה אשמה. אם הייתי טוען את הטענה הזאת בסוף המשפט, לא בתחילת המשפט, לא היה אפשר לתקן את זה, והייתי מזכה את הנאשם.